שלום וברוכים הבאים לפודקאסט החיים בדרך הטנטרה. אני מלינה רימברג ואני אהיה המארחת שלכם. בפודקאסט הזה נדבר על העולם המופלא של הטנטרה וכיצד הוא יכול להיכנס לחייכם, להשפיע בצורה מדהימה על חיי האהבה, המין ומערכות היחסים שלכם. אני בטוחה שיהיה לכם מעניין, מלמד ומעניין. ברוכים הבאים לפודקאסט, החיים בדרך הטנטרה. היום יש פרק ממש מיוחד. רגע, יהודה, עוד שנייה. פרק ממש מיוחד, פרק בזום, כי כשפניתי ליהודה שאני רוצה לארח אותו בפודקאסט שלי, הוא אמר לי, בשמחה, אבל אני לא נמצא בארץ. אז ספר לנו רגע איפה אתה, ומה השעה אצלך? השעה אצלי 10:30 או 10:45 בלילה. בלילה, כן. אני נמצא בלוס אנג'לס בארצות הברית, ואני מגשים את החלום שלי. מהמם, אז אנחנו תכף נדבר על זה, ואני אציג אותך רגע. אז ככה, יהודה נהרי הלוי הוא פרפורמר, שחקן, רקדן, יוצר, ואדם שחוקר את פנימיותו. אז ברוך הבא לפודקאסט, דרך הזום הפעם. וככה בפודקאסט הזה, כשאנחנו מתחילים, אז מי שרוצה כמובן, מוזמנת, אנחנו מדליקים נר, ומביעים איזושהי כוונה לפודקאסט, למה אנחנו רוצים שהפודקאסט הזה יביא לכל מי שמאזין לו, צופה בו, וגם לעצמנו כמובן. אז מה בא לך, איזה כוונה בא לך לשים היום? התחדשות. יש? גם קראתי, אני מקבל כזה כל יום את הדיילי ריפורט כזה של מהמאיה, אז היום זה באמת גם מדבר על התחדשות, להשיל את כל הישן ולהתחדש. אחרי תקופה מאוד מורכבת שכולנו חווים אותה, של להשאיר את הישן מאחור ולהתכוונן, לכוון את המטרות ופשוט להתחדש ולבוא ממקום חדש. נכון. אתה מוזמן להדליק את הנר שלך. אז הנה אנחנו שוב נפגשים מול האש. על האש, תכף נדבר על זה. אוקיי, אז נראה איזה כוונה בא לי לשים. אז לי עלתה לי המילה פגיעות, פשוט זאת המילה שעלתה. כן, יש משהו מאוד חזק בפגיעות, שבעצם מאפשר לנו להיחשף ולהתחבר אחד לשני, אחד לשנייה. זה מה שעלה לי. נכון. אז אני אשים פה את הנר בצד, נשים אצלך. אין פה את כל הקישוטים שבדרך כלל יש. אני אשמח שנתחיל רגע מלספר באמת איך הכרנו. אתה רוצה לספר? אני אספר. זה היה 2018 או 2019, אני אפילו לא זוכרת, משהו כזה. לא, 2018 או 2017. כן, נראה לי 2000. 17. יכול להיות שזה היה בסוף 17, 18, תחילת 18 כזה. כן, נפגשנו מול האש, היינו בטקס קקאו, בפסטיבל שנקרא Heartbeat, שבאתי לשמור על האש, אחרי שנים שאני כזה עושה שומר אש בכל מיני סווטלוג'ים וטקסי מדיסינות כאלה ואחרות, בטיפי, בקהילה בפרדס חנה. ואז נפגשנו כשרצית בעצם לקחת חלק בשמירת האש ולהבין גם קצת יותר את הדיאלוג
בינינו לבין האש, ומה האש מסמלת, וזה היה, ואני זוכר שהיה בינינו חיבור אנושי מאוד, מאוד קרוב, ו, וזה היה מאוד נעים לחלוק איתך את, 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 ה, את שמירת האש, כי באת עם המון המון סקרנות, וכזה בתודעה של תלמידה כזה, אוקיי, ואוקיי, מה אפשר ללמוד, איך עושים, מה עושים, איך מניחים את העצים, איך, איך גורמים לאש להיות יציבה ומחממת ולא שורפת. אז היה לילה מאוד מאוד מעניין יחד עם הקקאו, בירח מלא, והיה קסום. כן, אני חושבת שנפגשנו כמה פעמים מסביב לאש, יכול להיות שערבבת עכשיו את כל הפעמים ביחד, זה מהמם. יכול להיות. אבל אני באמת זוכרת שהייתי, מאוד מאוד נמשכתי לאש, זאת אומרת מהרגע הראשון שהתחלתי ללכת לכל מיני טקסים, אבל אף פעם לא ממש העזתי לעשות משהו, לשחק עם האש, ובאמת הייתה איזה פעם שנפגשנו, ואחר כך גם התחלנו איזשהו חיבור בינינו, ואמרת לי, אני הולך לשמור אש באיזשהו טקס, ואולי תבואי לשמור איתי, אמרת לי. אז והייתי כזה, מה? אני לא יודעת איך שומרים אש. אמרתי, בואי, אני אלמד אותך. זה היה ממש מרגש, ואת זה אני ממש זוכרת, ומאז אחר כך גם שמרתי את האש כמה פעמים, לא לבד, אבל בלעדיך, זאת אומרת, כבר לא היית בטקסים האלה, וזה הפך להיות באמת משהו שאני מאוד אוהבת לעשות, לא עושה אותו כבר הרבה לאחרונה, כי פשוט לא יוצא, כן. ובא לי שתגיד משהו כזה על האש, ואיך האש קשורה, כי האש זה הפיזית, היא גם מאוד מאוד קשורה בעצם לאש הפנימית שלנו. דיברתי פה בפודקאסט הרבה על אנרגיית החיים, על אנרגיית הקונדליני, על אש זו האנרגיה הפנימית. אז אם בא לך להגיד על זה קצת, איך החיבור שלך לאש מבחוץ, מבפנים, מה זה בשבילך? אמ, אז מסע של שנים שלמדתי המון, וראיתי איך אני לאט לאט גם מדייק את עצמי ב- באיך לשמור על האש ולשמור אותה באמת, אה, שלא תהיה, שזה, את יודעת, לפעמים אנחנו רוצים כאילו שהאש תהיה גדולה ומרהיבה ומחממת מאוד וכאילו מאוד יפה, אבל, אבל כשעוברים את השלב הזה ובעצם נכנסים קצת יותר פנימה ומבינים גם את הרפלקציה, כלומר את השיקוף לאש הפנימית ואיך שומרים אותה באמת, אה, שהיא לא תכלה אותנו ושהיא תישמר לאורך זמן, ומה צריך לעשות כדי לשמור אותה כדי שהיא לא תכבה, אם זה לנער אותה מדי פעם מהאפר שבעצם מצטבר על העצים עצמם, וכדי להעיר אותה, אז צריך לנער מדי פעם את האפר, שבעצם קצת גורם לה להצטמצם. שזה כמו לנער את הגוף בעצם, אם אתה פרפורמר, אתה שחקן, אתה רוקד, אז מה, אז איך אז זה בא לידי ביטוי בגוף? זה בא לידי ביטוי כי אני חושב שאני לא ידעתי, בוא נגיד שבשנות ה-20 שלי, האש שלי מאוד, הייתה מאוד, מאוד דומיננטית, מאוד חזקה, והיא קצת קילתה אותי, כלומר, היא שרפה אותי קצת מבפנים, ולקח לי המון המון זמן לדייק אותה. וכשאני אומר אש, אני מתכוון לתשוקות שלי, וזה גם באופן ישיר מדבר על מיניות, ואיך איך אני ניגש בכלל.
למיניות, ואני מגיע עם טראומות מיניות, אז זה תהליך ארוך של שנים שאני בעצם עובד עם האש, גם עבדתי עם האש באופן פיזי, וזה לימד אותי המון על האש הפנימית שלי, איך לשמור שהיא לא תתפזר, ושהיא לא תכלה אותי, ושהיא תהיה יותר ממוקדת ויותר סנטר, מאשר מפוזרת, לפזר את התשוקות שלי החוצה. מעניין כי... והיום, כן. לא, רגע משהו קטן, כי דיברנו פה בפרקים הקודמים, דיברתי פה עם דוד על כל מיני עניינים של תפקוד מיני, ואז על אתגרים בתפקוד מיני, ואז העניין היה גם הרבה פעמים על אנשים שהאש שלהם נמוכה מדי, או נשים שלא מצליחות לחוות עונג, ואז אתה מדבר בעצם על מה קורה כשיש לי המון המון אש, המון המון תשוקה, אני רוצה כל הזמן לבטא אותה, מה אני עושה עם זה. כן, אז, אז, אז אני חושב שזה בגלל שאני, שוב, בא ממקום שהוא מתוך איזשהו כאב, וזה גם בא מתוך זה שחוויתי פגיעות, אז לאורך שנים התשוקות שלי והמיניות שלי זה בעצם משהו שהגדיר אותי, או משהו שקיבלתי בו הכרה אה, במעשה אהבה עם הרבה נשים, וזה שלא היה כל כך מדויק לי, אז לקח לי זמן להבין גם מה אני עושה, כאילו לקח לי להבין, להיות מודע בכלל לזה שאני מתפזר יותר מדי, ושאני בעצם לא מעריך את עצמי, או לא מעריך את האש שבי, או לא מעריך את התשוקות שלי, ולא גם לא מתעל אותה למקומות של יצירה ושל עשייה, אלא פשוט זה מתפייד, זה מתפזר. אז בעצם אתה אומר שבעקבות זה, זה מה שאני שומעת, בעקבות זה שחווית בעבר איזה שהן פגיעות מיניות, אז היה כמו איזשהו חוסר ויסות של האנרגיה המינית שרק רצתה להתבטא, להתפזר, כי זה לא תמיד, יש גם גברים, אני לא יודעת, כן? אני לא שאלתי, לא עברתי גבר גבר ושאלתי אותו אם הוא חווה פגיעות מיניות, אבל זאת אומרת, זו מין תופעה מאוד רווחת של, גם אצל נשים, כן, אבל הרבה אצל גברים שהם כזה, אוקיי, אני אפזר את האנרגיה המינית שלי הרבה, ואיך זה מתקשר לדעתך לנושא של הפגיעה, טוב, והשאלה הבאה, אני אמשיך אחר כך. אוקיי, היא ארוכה. אז איך זה מתקשר לפגיעה? אני חווה, בוא נגיד את זה ככה, שאני אדבר על עצמי, שכשאני חוויתי פגיעה, אז בעצם נלקח ממך כוח מסוים. Mm, ואז מה שקורה, אמ, אותו חלק פגוע בעצם כל הזמן צריך, הוא הוא אף פעם לא שבע, צריך הזנה. אז בדיוק, צריך להבין את זה כל הזמן, וזה, וזה, וזה בעצם גרם לי, ככה גם קיבלתי את הכוח שלי חזרה, כלומר את ההכרה שלי שאני גבר, אמ, שאני טוב, שאני נחשק, שאני אמ, אה, כלומר, אם אני מענג מישהי, או אם אני גורם לה לעונג, אז אני מרגיש טוב עם עצמי, האגו שלי מקבל איזשהו בוסט, וזה התניה, זה סוג של מניפולציה, ש, שלאורך שנים זה מה שגרם לי, זה כמו איזשהו סם מסוים, שזה גורם לך להרגיש טוב עם עצמך, כן. וזה, וזה קצת שקרי. Mm. וואו, זאת מסקנה, אני חושבת שזו מסקנה מאוד
מאוד מרחיקת לכת, כאילו זה לוקח זמן בעצם להגיע למסקנה הזאת ולראות את זה, אז מעניין אותי מה גרם לך, מה גרם לך להתחיל לראות את זה, מה עשית עם עצמך את התהליך, מה... אמ, אז בוא נגיד שהבנתי שאני סוחב טראומה, שבעצם הדחקתי המון המון שנים, ורק בבית ספר למשחק בגיל 23-24 זה בעצם התפרץ החוצה, ואז הבנתי כלומר נזכרתי שחוויתי פגיעה מינית בילדות, ומאז עד היום זה תהליך מאוד מאוד ארוך שאני עברתי ועדיין עובר, ויחד עם זאת פגשתי את המורה שלי ליוגה, והוא הפגיש אותי ואת הטקס חניכה של הקבוצת העמקה עשינו בסווט לודג', וככה בעצם נחשפתי לראשונה לעולם הזה, ומאוד מהר הרגשתי חיבור מאוד מאוד עמוק גם לאש, אני מאוד אוהב אש, אבל סימון הוא פתח בפניי את הדלת ואת האופציה גם לבוא ולעבוד עם האש. סימון זה מי שממנו למדת ממש. כן. עבדת איתו. כן, עבדנו שנים, עשינו יחד טקסים שהוא היה בתוך הסווט, ואני בעצם הייתי שומר על האש ומכניס את האבנים פנימה, שזה, וואו, זה שנים של עבודה מאוד עמוקה, שלקח לי גם זמן להבין שזה לא רק, אוקיי, אני לא רק בשירות למען הסווט עצמו ולמי שחווה את הסווט, אלא זה גם אני בשירות כלפי עצמי, יכול להגיד ובעצם כמה אני... מילים על הסווט למי שלא מבין מה זה, כאילו זה גם, איך זה קשור בכלל לטנטרה, אולי אני תכף אסביר, אבל... הכל קשור, כי זה סווט לודג' זה בעצם אוהל הזעה, וזה האיניפי, זה בעצם הרחם. והאש, זה כלומר האיניפי מסמל את הנקביות, והאש מסמלת את הזכריות, ושהאבנים שנכנסות פנימה זה בעצם הזרעים של האש, שבעצם מזינות את האיניפי, את הרחם. וזה טקס שהוא, במיוחד לשומר האש, זה טקס שהוא מאוד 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 עוצמתי ועמוק, שכל אבן שאתה מרים ואתה מחמם ואתה עובד ואתה מתפלל תוך כדי, וגם עם המון המון הקשבה והמון המון כוונה לכל אבן שנכנסת פנימה, בכוונה של זרע, חיים, שאתה מכניס בעצם. ועכשיו, תוך כדי שאני מדבר על זה, אני חושב על זה, שזה גם איזה יופי שאם היינו באמת תמיד בהקשבה לכל מפגש כזה של הזכרי והנקבי, שאנחנו עם כל חדירה פנימה, אם היא תהיה באמת בהתכוונות ובתפילה ובכוונה להפרות, ולא רק מבחינת אוקיי, להיכנס להיריון, אלא למדתי תוך כדי עם השנים שזה העוצמות שבמפגש המיני בין גבר לאישה, הם הרבה מעבר לרק אקט פיזי. יש בזה המון, כאילו, אפשר לעשות מניפסטיישן כל כך עוצמתי ברגע של אהבה, כשזה מקודש, וכשזה עם כוונה ודיוק. אז זה וזה בערך למדתם התהליך. מהשמירה של האש? כן, כן. כמובן שבהתחלה, בשנה הראשונה, או בהתחלה, זה היה אתגר בכלל לעמוד מול האש עם הישות הזאת, שזה חם וזה שורף וזה מעיף גיצים והאבנים לפעמים מתפוצצות, וכאילו יש שם, זה דיאלוג מאוד מאוד סוער בהתחלה, עד שאתה לומד בעצם איך רק בפוקוס ובכוונה, אתה לומד גם איך לשלוט ב... עם הכוונה רק.
זאת גם אש מאוד, למי שלא יודע, זאת אש מאוד גדולה יחסית, זה לא איזה מדורה קטנה כזאת חמודה, כן. אלא זה ממש מדורה ענקית עם מלא אבני בזלת בפנים. אני, יצא לי לשבת המון פעמים בתוך ה-NAP, אבל אף פעם לא יצא לי להתעסק באמת עם האש הזאת, שהיא ענקית, ועם אבני בזלת, ולוקחים ככה עם קלשון, וזה ממש עבודה. זה עבודה. זה עבודה פיזית וגם עבודה שהיא של המון מודעות והקשבה, כמו שאמרת. אז זה שזה ממש גם, מעניין. ממש מעניין שזה מה גם, יש בזה המון אחריות, כי אם זה מסמל את האנרגיה הזכרית, יש בזה המון אחריות של איך אתה, כלומר, מה האנרגיה הזכרית, איך היא מוצגת, איך היא, אה, אה, כלומר, אתה יכול לעשות את זה בצורה מאוד אגרסיבית ומאוד כוחנית, ויחד עם זאת אתה יכול להיות באיזה flow מאוד מאוד עדין, וכאילו אתה קולט שיש פה איזה דיאלוג, יש פה ישות שאתה בדיאלוג איתה, אז, ואם אם אתה לא מסונכרן איתה, היא שורפת אותך, וזה חם וזה שורף וזה, ואם אתה באיזה, גם בטראסט וגם בהקשבה, אז זה פשוט זורם בצורה הרמונית. מהמם. לא, זה ממש מדהים הלימוד הזה, כי בעצם נגיד טנטרה הזה, אז ב, כמו בקלאסיקה שלה, ללמוד על מיניות דרך טנטרה, זה דרך מדיטציות ונשימות ויוגה, שזה גם משהו שאתה עושה, או עשית, מהמם. כן? מתארת לעצמי שאתה עדיין עושה. עושה, כן? ועוד כל מיני תרגולים שהם נגיד, אם זה תרגולים זוגיים, אז תרגולים של מגע וכולי, ואז אתה בעצם מספר איך עבודה עם האש בעצם גרמה לך להבין יותר דברים על עצמך, על האנרגיה הזכרית, על האנרגיה הנקבית, על החיבור ביניהם, שזה מקסים, זה קצת מתחבר אולי באמת לדברים שהם יותר של, אני אזרוק פה איזה מושג כזה ממש בגדול, של טנטרה שחורה, שזה יותר באמת טנטרה של טקסים, של באמת עבודה יותר עם הטבע, עם האלמנטים, עם ייצוגים, אז זה כזה נושא קצת, בוא נגיד, יותר איזוטרי אפילו ממה שהטנטרה היא גם ככה, למרות שהיא מהמם. יכולה להיות מאוד מאוד מעשית, אז כזה מעניין אותי מה זה גרם לך בעצם בחיים שלך האישיים והמקצועיים, או כזה מה השינוי הזה הביא לך בעקבות הגילויים שגילית על החיבור המקודש ועל האנרגיה הזכרית והנקבית וכל הדברים האלה על עצמך. בעיקר מה שתוך כדי שאת מדברת על זה, עולות כל מיני מילים כמו כוח, ומה זה כוח, ואיך משתמשים בכוח, ואנחנו בעיקר גברים, והאנרגיה הזכרית, ברגע שהיא גם, שוב, כשאתה בא ממקום של פגיעה, אז אתה כאילו, אתה שואב כוח מבחוץ. גם ממפגשים מיניים, זה מזין אותך, זה מזין את האגו, ואני חושב שאני התחלתי ממקום שהוא לא קשוב לעצמי בכלל, ולאש הפנימית שבי, ולדיוק, והיום אני בהקשבה מלאה בכל מפגש, בין אם זה מפגש אינטימי, לבין אם זה מפגש עם אנשים ברחוב. זה לראות ולהקשיב ולספוג. בגדול, זה הקשבה. זה מה שלמדתי. להקשיב גם לעצמי וגם למי שנמצא מולי, בעיקר במפגשים אינטימיים, שפה גם את באחד המפגשים שלנו כזה חשפת אותי לכלים מסוימים מתוך עולם הטנטרה, של איך ליצור מרחב מוגן ואיך ליצור מרחב, מה זה מרחב אישי, מה זה מרחב אינטימי, איזה עוד מרחבים יש? תזכירי לי. יש 3 מרחב, מרחבים? לא יודע, יש מרחב אישי, יש מרחב קבוצתי, יש מלא מרחבים. כן, אז איך באמת
לכבד את המרחבים האלה, כן, ואיך לעבור ממרחב למרחב בצורה שהיא הרמונית ולא מתקיפה או לא, לוקחת, כן, לוקחת, לוקחת אלא לי את הזמן. יותר, בדיוק. שגם שוב, אנחנו צריך גם לשים לב שאני, כאילו במסע שלי הבנתי שאני קצת עושה abuse לעצמי. Mm, אמ, אמ, שאני נותן את עצמי או מפזר את האנרגיה בצורה שהיא לא מבוקרת, וזה, וזה מכלה אותי וזה מבזבז, ואז אני נשאר ריק, וכאילו, וזה, זה הכי רחוק ממה שמפגש אינטימי אמור בעצם לקיים, כי אתה לא אמור להרגיש ריק בסופו של דבר, לא אתה ולא מי שנמצאת מולך. זה אמור להפרות וזה אמור להעיף וזה אמור בעצם להחיות את שני הגופים, את שתי הנשמות. ואיך בעצם מגיעים לשם? איך ממצב של דיסטורשן, או רק להיות איזשהו עבד למיניות ולתשוקות שלך, כי אתה צריך צריך את הריגוש הזה, ואתה צריך ואתה לא מצליח להשתלט על הדבר הזה, כי אתה צריך את את האורגזמה הזאת כדי שזה יפריש לך את כל ההורמונים במוח ובגוף, וזה סוג של סם. כן, זה, זה, התמכרות, יכולה להיות כן, התמכרות לחלוטין. נכון, ואני יכול להגיד שהייתי מכור לזה. האגו שלי, כאילו, היה ניזון מזה. ו... ולקח לי זמן לראות את זה בעצמי, ולקח לי זמן גם לראות איך אני ניגש לזה ממקום שהוא יותר קשוב, גם לעצמי, גם לגבולות שלי, לתשוקות שלי, האם אני באמת רוצה להיות בתוך המפגש הזה, האם אני לא רוצה להיות, האם אני נשאב כי כרגע, אה, מי פה לוקח, מי פה אחראי, אני או הלינגאם, כאילו, את כן, מבינה? אז, כן, וזה דיאלוג, במיוחד אצלנו הגברים, זה כאילו, לפעמים הוא, הוא לוקח פיקוד, וזה כזה, ו, ובאיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, סטופ, כאילו, אני פה, כאילו, אני פה לוקח אחריות על האנרגיה שלי, ואני מבין שבזבזתי במרכאות את האנרגיה הזאת, ואני צריך ואיך אני מתעל אותה, כלומר, איך אני מתעל את האנרגיה שתעלה למעלה ולא תישאר שם, כלומר, בצ'קרה השנייה. כן, כן, זה בעצם מה שהזכרת לי זה כשבתקופה הזאת שנפגשנו זה היה כזה בעצם ממש הפעמים הראשונות שלי שהלכתי לסדנאות של טנטרה או של מיניות מודעת, וככה חזרתי משם עם כל מיני מושגים חדשים ועם כל מיני הסתכלויות חדשות על עצמי. כמו אמרת מרחבים, אז כזה רגע רציתי להבין על מה אתה מדבר, אבל אולי כזה רגע, קודם כל ההקשבה שלי לעצמי, זה כאילו המרחב הראשון, ואמרת מהמם, שהלינגה מדבר, אז כזה הדבר הראשון שאני למדתי בתוך המרחבים האלה היה שיש בתוכי בעצם 4 מרכזים, שאני צריכה לראות ולהקשיב לכולם. אז באמת בתוך מפגש מיני, הרבה פעמים אנחנו מקשיבים רק למרכז של המין, וכזה אוקיי, מהמם, הוא רוצה או לא רוצה, הוא רוצה או לא רוצה, אבל יש פה עוד 3 מרכזים. יש את הראש, שהראש שלנו זה כזה כל המחשבות, וגם שם יכול להיות רוצה או לא רוצה, אבל יש שם יותר שיקולים, זה לא כזה אוקיי, זה מין דחף כזה, יש שם המון המון מחשבות שיכולות להגיע אם כן או לא. יש את הלב, את המרכז של הלב, האם הוא פתוח או לא פתוח, האם הוא מתרחב, האם הוא מרגיש טנטרה, האם הוא מרגיש התרחבות לדבר הזה, והדבר הזה גם לא חייב להיות משהו מיני, זה יכול להיות פשוט, מהמם, האם בא לי עכשיו לשמור אש או לא בא לי לשמור אש, כן? כן, כזה כשהצעת לי הייתי צריכה רגע לבדוק עם 4 המרכזים שלי, אז אם יש לי התרחבות לזה או לא, ואז יש את העולם הרגשי, שהעולם הרגשי הוא ככה קצת יותר מורכב, אבל גם שם, האם יש לי כזה תחושות של
של וואו, של שמחה, של התרגשות, של עונג, או אולי יש לי הרבה פחד, אולי יש לי קיבוץ, ויש גם את המין של הבא לי לא בא לי, והעניין הוא לעשות מין אישור בין כל ארבעת המרכזים, וכשאני רוצה לקבל איזושהי החלטה, לדוגמה, האם לשמור אש או לא, או האם עכשיו להיכנס עם מישהו למיניות או לא, אז אני צריכה לבדוק את ארבעת המרכזים שלי, וכדאי ורצוי שכולם יגידו כן, אוקיי? זה לא יהיה שאחד יגיד כן וישתלט על כולם, כמו שהרבה פעמים המיניות משתלטת על כולם. נראה לי שזה זה השיעור הראשון שאני קיבלתי בעולם הזה, ואני יודעת שבאמת בהתחלה הדבר הזה מאוד מאוד הדהד לכל דבר, זה לאו דווקא למיניות, זה גם איזשהו מפגש אנושי, לשיח, כן. כן, אם זה במפגש אנושי ובתוך שיח, אם אתה מחפש רק לדבר ולהשמיע את עצמך, או אם אתה באמת קשוב, וכמה אתה קשוב, וכמה עמוק אתה באמת קשוב. כלומר, כמה אתה נותן גם להקשבה לחלחל לפנימה, או אם פתאום אתה מרגיש מתורגר, או אם יש איזושהי התנגדות, ולמה. או אם נגיד אנחנו מדברים על מפגש אינטימי, אז אם יש דחייה, אז מה קורה שם במקרים של דחייה, ואיפה זה פוגש אותי, ואיפה זה פתאום כמה אני מתכווץ, או כמה פתאום עולה כעס, או כל הדבר הזה, ואת מדברת על הראש, על הלב, על הגוף, זה כאילו, ואני מדמיין את זה, כאילו, את יודעת, זה בסופו של דבר אוויר, אש, מים, רגשות ואדמה, אז כאילו, בדיוק. אז זה מסע שלם לעשות, כאילו, זה גם נכנס פה לעשות עשיית שלום, גם תוך כדי, יש פה הזדמנות גם לעשות שלום עם כל החלקים האלה, כי אני חושב שגם בתהליך של הריפוי שלי, עשיתי באמת שלום פנימי, וגם נתתי מקום לכאב להתבטא וללמד אותי איפה, מה עליי לדייק מתוך ההקשבה הזאת, ומתוך החוסר, או מתוך, אם זה קורבנות, או אם זה כל כך הרבה דברים, זה מורכב, זה מורכב, וזה מאוד שכבות על שכבות. כן, וזה מעניין גם שכזה הזכרת את האלמנטים, כי באמת יש קשר גם ביוגה וגם באירובדה וגם בטנטרה, שהן כולן באות פחות או יותר, לפחות בהודו הן באות מאותו מקום, כי הטנטרה התחילה בכלל בטיבט וגם בסין, וגם בסין יש התייחסות לאלמנטים. אז הנושא הזה באמת של ההתייחסות לאלמנטים, כמו שהתחלנו לדבר, החיצוניים קודם כל, העבודה עם האש החיצונית כדי לעבוד על האש הפנימית, אבל אז גם לראות שיש בתוכי עוד אלמנטים, גם אם האש מאוד גבוהה, רגע אולי בכלל יכולה להסתיר קצת או לחסות על אלמנטים אחרים, כמו אלמנט המים למשל, שהוא האלמנט של הרגשות, ואז כשהאש קצת לא נחלשת, מתמתנת, אז יש מקום פתאום למים לזרום ולרגשות לזרום, ואז אולי גם האדמה יכולה לקבל יותר ככה מקום, ואפשר יותר להתבסס, אפשר יותר להתייחס ככה לכל מה לחומר, לעולם החומרי שלנו וכולי וכולי, כאילו גם איך העבודה עם אלמנטים חיצוניים יכולה להשפיע על העבודה הפנימית שלנו, בתוך הבית הפנימי שלנו שבנוי גם הוא מאלמנטים, וככה זה ישר נתן לי את הרעיון לפרק הפתיחה, כי אני עושה תמיד פרק פתיחה, אז יהיה לנו פרק פתיחה על אלמנטים, איזה כיף. ואת יודעת, היום אני שם לב שהתשוקה עדיין אותה תשוקה, כלומר היצר עדיין נמצא שם, ואם אני פוגש מישהי שיש כימיה מדהימה וחיבור ושיח שהוא מאוד מדליק והכל, אבל עדיין זה לא אומר שכל מפגש, עדיין אם קיימת את התשוקה, זה לא אומר שכל מפגש אמור להתחיל ולהיגמר במיטה. כי בעצם ההשתעבדות ליצר שרוצה להגיע לחדירה, שרוצה להגיע לכבוש,
הוא מסית אותנו ובעצם קצת מסנוור אותנו מלראות את מה שבאמת קיים מהמם. בין לבין, בין שני אנשים. ו, ונשימה זה, זה כלי מאוד מאוד חזק במקום הזה, והיום היום אני לא נותן לזה להשתלט עליי. היום אני יודע שגם אם יש המון המון יצר, אז עדיין אני תמיד היום, וגם הרבה בזכותך, אני תמיד היום שואל, וכן, שואל וכאילו מראש אומר, אוקיי, שנינו מרגישים את הדבר הזה, אבל זה לא אומר שאנחנו חייבים ישר, אוקיי, אה, to act on it, מה שנקרא, ואיך אנחנו עושים את זה בצורה שהיא יותר קשובה, גם היא לעצמה, גם אני לעצמי, וביחד. כן, אה, זה מעניין ו- שאתה אומר, ועצם, מה, תגיד. סליחה, בעצם זה ששמים את זה על השולחן, כלומר תקשורת, בעיניי זה אחד הכלים הכי חזקים שיש, גם באינטימיות וגם בכלל, בחיים. להביע את עצמך, לתקשר החוצה את כל מה שאתה חווה, גם אם זה כאילו לא הכי נעים, אבל עדיף לשים את הדברים על השולחן, כי אז יש לבן אדם השני את האפשרות לבחור מה נכון. ובאמת לבדוק את זה, וזה כאילו מציע אפשרות, זה אפשרות שמוצעת פתאום, אוקיי, בוא נראה איך אפשר לעשות את זה, בוא נראה איך אפשר לעשות את זה אחרת, כן, שזה כיף, אני מבסוט מזה. אני ממש שמחה לשמוע, כי כשאני, וזה מדהים, כי אני כזה העברתי לך את הידע הזה, ככה דרך אגב, אני חושבת, הוא פשוט עבר בצורה שהיא, מעצם התקשורת איתי הוא עבר, בשיח. כן, פשוט בשיח, ואחר כך הלכתי ובאמת למדתי את זה עוד, וחקרתי את זה, והיום אני גם מלמדת את זה גם בקליניקה, וגם כשאני עושה סדנאות ליחידים ויחידות, זה כבר לא קורה כל כך לאחרונה, אבל יש ממש איזו שיחה כזאתי, שהיא לפעמים קוראים לה שיחת המעלית, שאני מלמדת אותה, ולא אני המצאתי אותה בכלל, אבל שבאמת של מה קורה כשגבר ואישה נפגשים ומרגישים, לא רק גבר ואישה, סליחה, זה יכול להיות גבר וגבר, גם אישה ואישה, כן? שני אנשים נפגשים ועולה איזושהי תשוקה, ואז אם אנחנו לא מדברים על הדברים, ופתאום אחד רוצה, אחד לא רוצה, אבל לא מדברים, ומשהו קורה שם, אז הרבה פעמים שם בעצם קורות הפגיעות, ושם בעצם קורה הריצוי, ועוד המון המון דברים שהם לא נעימים. והשיחה הזאת היא באה בעצם רגע לפתוח את זה, כאילו הבסיס הוא, רגע, מה הגבולות שלך? מה הגבולות שלך? מה התשוקות שלך? מה התשוקות שלך? ואני עושה את השיחה הזאת גם לפני כל מי שמתראיין אצלי, לפודקאסט של כזה, מה היו הגבולות, על מה אנחנו לא נדבר, ועל מה אנחנו רוצים לדבר. כי זה הדבר הראשון, גבולות ותשוקות. והרבה אנשים שאני מדברת איתם על זה, אני כן מספרת את זה גם לזוגות, רק לא את השיחה המלאה, אומרים לי, מה, אבל זה מאבד את כל הקסם ואת כל הספונטניות וכל זה. אז זה ממש מעניין לשמוע שלך זה דווקא עשה, לא רק לך, להמון אנשים אחרים, אבל לך רק מזה שאולי אני תקשרתי איתך את הגבולות ואת התשוקות שלי, ואז מתוך זה כבר, כן, מעניין אותי איך זה השפיע עליך ככה. גם זה אבל גם כי, תשמעי, אנחנו חיים בחברה שמאוד דוחפת למיניות ומאוד דוחפת לסקס ולהחפצה ודימוי גוף וכל הדבר הזה, ואנחנו מאוד מאוד מוחצנים, מאוד מאוד בחוץ, ופורנו ששיבש לנו את כל את החיבור האינטימי המקודש הזה ואת ההזדמנויות שאנחנו יכולים ללמוד ולרפא תוך כדי מפגש אינטימי. ומה שאנחנו חשופים אליו בכל, כאילו מכל פינה זה כאילו אוקיי, גבר ואישה נפגשים, בום בום, שלום שלום, ביי ביי, כאילו, כן, בכל סרט וכן, בסדרה זה ככה. הם כן, נפגשים, הם מתנשקים, ותוך שנייה הוא כבר בתוכה. לא היה שם כן, כלום. כן, וזה כאילו, באיזשהו מקום זה קצת משעמם. אמרת שזה אם זה לא מפיג את הקסם, אז אני חושב,
לא, זה לא, כי ברגע שיש, ואז זה גם גורם לדייק את זה, כי אם יש כימיה באמת בין שני אנשים, וכשהם מתקשרים את זה, והם מתקשרים את התשוקות שלהם ואת הפחדים שלהם ואת הגבולות שלהם, זה לא מפיג מהכימיה, אבל אם הכימיה היא לא באמת, וזה רק בעצם כי לפעמים כשהתשוקה עולה, אז את יודעת, כל מיני הורמונים מופרשים וכזה, אז אנחנו גם נוטים להתבלבל, זה אהבה, זה לא אהבה, זה תשוקה, זה אובססיה, זה דחף, וזה כאילו קצת מבלבל את הכל, אבל ברגע שאנחנו מבטאים את הכל, אז זה בעצם גורם לכל העננה השמיכה הזאת והמבלבלת אה, להתפזר, ואז אם באמת קיימת כימיה שם, היא תישאר, כן. ואם לא, אז לא, ואז זה אומר שזכינו בזה שלא עשינו משהו שאחרי זה היינו מצטערים עליו, או אחרי זה מרגישים איזושהי ריקנות. אז לגמרי. שוב, כן, וגם להגיד שבעצם המיניות הרגילה, מה שמקודם אמרת על פורנו ואיך שמציגים את זה בסרטים, זה מיניות שהיא מאוד זכרית, אבל כזה ממש ישרה, כאילו יש איזו מטרה, יש לאן להגיע, אוקיי, פוגשים מישהי, מתנשקים, תוך שנייה חדירה, וזהו, זה עולה למעלה, ואז יש אורגזמה, וזה נופל. זה ואני, דרופ, מה זה? ואז יש דרופ, כאילו. נכון. והמיניות הטנטרית היא מיניות שהיא בגלים. זאת אומרת, גם אם יש, אם יש משיכה ויש כימיה, אז, ואז אנחנו, אוקיי, היא עלתה ואנחנו רגע עוצרים לדבר על הדברים, אז יכול להיות שהיא תרד, זה לא אומר שהיא לא תעלה עוד פעם, כשאנחנו שוב רגע נתנתק קצת מהראש ונחזור לגוף, והרבה אנשים באמת מאוד מפחדים מזה, או זה נראה להם ממש מוזר שמיניות היא גלית, גם זקפה, כאילו גברים כזה, אוקיי, עכשיו אין לי זקפה, אז מה זה אומר, וואו, איך אני אגרום לו עוד פעם לעמוד, לא, זה ממש בסדר שבמיניות יכולה להיות זקפה, ויכולה גם לא להיות זקפה, ובעצם השימוש במיניות הטנטרית הוא באנרגיה, הוא לאו דווקא במקום של האם האיבר שלי עומד, לא עומד, אני רטובה, לא רטובה, כל הדברים האלה, אבל זה תהליך כזה של להסכים להשיל המון המון אגו, אני חושבת. כן, כדי ולהיות חשוף, להיות כן. חשוף באמת, וזה מאוד פגיע להיות חשוף, ואז זה בעצם אה, מאפשר גם לפגיעות להתבטא וגם לדיוק לקרות, אה, והקשבה למה באמת רוצים שיקרה. Mhm. נראה לי שקצת רציתי להגיד משהו אחר, וכאילו זה נשכח ממני תוך כדי. זה יחזור, זה בגל. זה יחזור, זהו, הגלים, כן, זה יחזור, כי הכל בגלים בעצם, הכל עובד בגלים, כאילו העולם הזה עובד בגלים, הכל תדרים, ותדרים זזים בגלים. כן. אז, וגם מישהי פעם אמרה לי שאני אקרא לו לינגאם, שאם הוא לא ממש ממש קשה, ואם הוא קצת טיפה רך, זה אומר שהוא מחובר ללב. Mm. אמ, זה משהו ששמעתי, וזה כאילו, כי יש באמת משהו שהוא ממש ממש קשה, אז יש כזה, יש איזו אנרגיה שהיא קצת מאוד מאוד כוחנית, ויש בזה איזה משהו שכאילו אני צריך את זה עכשיו, אני רוצה את זה עכשיו, אני צריך לגמור עכשיו, אני רוצה כאילו לסיים עם הדבר הזה. ויש בזה משהו שהוא לא כזה מדויק, וזה עוד משהו שאני חוקר אותו, אבל כאילו גם קצת למדתי מתוך מפגשים, אם אנחנו באיזושהי התלהבות מסוימת, או אם יצא מצבים שאני גומר מהר, אז זה כאילו יש איזה משהו בגוף שלי שיש שם, שהוא אומר, אוקיי, יאללה, בוא נסיים את זה, כי זה לא מדויק. Mm. וכשזה משהו שבאמת מאפשר התמשכות, ואין לי רצון אפילו לגמור, אז זה כאילו, יש שם משהו הרבה יותר חי. וזה כאילו באמת בגלים כאלה, וזה אפשר רגע לעשות הפסקה ולחזור וזה כאילו כל הזמן לשמור על האש, כל הזמן, אה, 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 להזין את האש כן, ושלא אבל היא כאילו, תשרוף.
כן, ושהיא כאילו נושמת, מהמם. זה נושם, זה כאילו, זה חי, זה לא רק שורף ומכלה את הכל כמו שריפה בשדה קוצים. ואז גם נחבא, כן, כן. וגם עלה לי רגע להגיד, כי אני לא חושבת שדיברתי על זה כל כך בפודקאסט, אז רגע אני אגיד שבעצם המילה לינגאם היא מייצגת בסנסקריט, בשפה של הטנטרה ושל היוגה, היא מייצגת את איבר המין הזכרי, אוקיי? והמשמעות של המילה לינגאם זה בעצם מטה של אור, ומטה של אור בא להאיר, כן? הוא בא להאיר והוא גם איבר מקודש, ובניגוד לזה בעברית, אז אנחנו קוראים לכלי, אנחנו קוראים לו זה זעיים, באמת זה כלי מלחמה, אוקיי? נכון, אז הוא רוצה לכבוש, והוא רוצה, כן, אם הוא כלי מלחמה הוא חייב להיות כזה זקוף וחזק, והוא רוצה לכבוש והוא רוצה להילחם, אז כזה, איך אנחנו קוראים לאיברי המין זה מאוד מאוד משמעותי. אני נכון. אדבר על איבר המין הנקבי אולי בפרק אחר. בוא נקרא לו בשמו, יוני. כן, כן, נכון, אבל אני אכנס לזה לעומק אוקיי. שלה בפרק אחר. ובא לי רגע שתספר קצת משהו ככה על איזה דמות שגילמת, מה שסיפרת לי מקודם, מה זה גרם לך. אז, אז כן, דיברנו, אמרתי לך שיצא לי לגלם דמות של מנהיג כת, מהמם, וזה גם בתוך תהליך הריפוי הארוך שאני עברתי ועדיין עובר, של דיוק עצמי, אז למדתי מה זה מנהיגי כתות, הם ניחנים בנרקסיזם ממאיר. נרקסיזם זה תהליך בהתפתחות, תהליך טבעי שהוא נכון לכל אדם, אבל מה שקורה ברגע שאדם עובר פגיעה, אם זה רגשית, מינית, פיזית, ונלקח ממנו הכוח, אז נוצר איזשהי עיוות, ואז אותו אדם בעצם צריך לקחת את הכוח בחזרה. ואז הוא בעצם ניזון שוב מאנרגיות של אנשים אחרים, ובעצם הוא לוקח את האנרגיות. עכשיו זה ווליום, זה ספקטרום מסוים, אבל הקיצוניות שבדבר הזה בעצם אה, לקרבן אנשים אחרים. כן. ו, ולמדתי מתוך הדמות הזאת, גם בגלל שאני עברתי פגיעה, ופתאום עכשיו אני נכנס לתוך דמות של פוגע ומקרבן ולוקח, אה, איפה, איפה זה, איפה זה פוגש אותי בתוך התהליך, כלומר, איפה יש בי מן הנרקסיזם, כי בכולנו יש מן הנרקסיזם, אבל איפה זה לא מדויק, ואיפה אני יכול לדייק את עצמי עוד יותר, אבל זה משהו שמאוד מאוד חשוב להבין, כי, כי אני חושב שבמיוחד גברים, וזה גם הסיבה שבעקבות כל מיני דברים שחוויתי בחיים, החלטתי שאני אה, מקים איזושהי תנועה שנקראת מנטו, שבעצם נותנת לגיטימציה לגברים לדבר על הכאב שלהם, בכדי שהם לא יגיעו למצב שהם נרקסיזם, ואם תסתכלי בחוץ, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל העולם שלנו מרובה בהרבה אנשים מאוד נרקסיסטים, שכאילו מאוד, במיוחד הרבה פוליטיקאים שנמצאים בעמדות בחירות, שבעצם לא, הם לוקחים ומשתמשים וניזונים מכוח של אנשים אחרים, והם מנהיגי כתות הם בעצם, אני אראה לך את הדרך להערה. כן. בי הכוח, ואתה צריך להיות, אה, לעשות מה שאני אומר, או את גם או אתה אתה, פגום. אתה פגום ב, ואני אעזור לך להשתקם. ב, בדיוק, יש בזה, את יודעת, אנחנו, לא בכולנו, אבל יש הרבה מאוד אנשים, גם בעולם הטיפול, שכאילו, את יודעת, לפעמים האגו קצת משתלט, אני אציל אותך, אני אראה לך את הדרך.
ופה נכנס גם ההגדרה של, את יודעת, כל מיני גורואים למיניהם, שהם מרשים לעצמם לעשות כל מיני דברים, ואנחנו מכירים כל מיני סיפורים מקהילות מסוימות על אנשים כאלה, שסופם ידוע מראש. ועל אחת כמה וכמה אנחנו אמורים, במיוחד אני מדבר כגבר, זה קורה גם אצל נשים, אבל גברים בגלל האנרגיה הזכרית ובגלל שכל העולם הוא כרגע מאוד מאוד זכרי, אז זה קצת יצא מאיזון, אז אני חושב שאנחנו מחויבים היום לדבר את הכאב ולתת מקום לכאב, כי הנרקסיזם הוא בא מתוך המקום של חוסר מודעות לכאב הזה, ובעצם נותנת לו מקום לביטוי. וכאב ורגשות זה האנרגיה הנקבית שבתוכנו. וברגע שאנחנו מדחיקים אותה, או דוחקים אותה הצידה, ובעצם לא נותנים לה ביטוי, אנחנו הופכים להיות תוקפים. אם תסתכלי החוצה, המלחמה הזאת, אני רואה את המלחמה הזאת כמשהו שהוא מאוד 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 זכרי, ואני רואה בכאב שלא מתועל או שלא קיבל ביטוי וריפוי, קשר ישיר למלחמה, ולרצון לקחת ולרצון לכבוש ולהרוג. לקחת בלי הסכמה, אני בכוונה אומרת, לקחת בלי הסכמה, כן, כי אפשר כן. לפעמים לקחת בהסכמה, זה כבר משהו אחר, זה ככה... אוקיי, אבל זה כבר שלב מתקדם. נכון. זה שלב מאוד מתקדם, אז אני חושב שאנחנו גברים במיוחד, אם אנחנו ניתן לעצמנו את הלגיטימציה להיות פגיעים יותר ולהתמסר לתוך הנקביות שבתוכנו, שזה בעצם הכוח האמיתי, ככה אני רואה את זה. העוצמה של הנקביות שבתוכנו, בתוך גברים, היא עוצמה שהיא אינסופית, ואנחנו מכירים רק דבר אחד, כוח, זכרי, כוח, וזה כאילו, זה כמו להיכנס ראש בקיר, מאשר להיות באיזשהו הרמוניה. וברגע שאנחנו נאפשר לעצמנו הגברים לבטא את הכאב הזה ולהתמסר לנקביות ולעשות שלום בינינו לבין עצמנו, אני חושב שיהיו פחות פגיעות כלפי חוץ, פחות מלחמות, אז אני חושב שזה מאוד הכרחי. וואו, תודה על האמירה הזאת, זו אמירה ממש ממש חזקה וחשובה, כן. ואני אוסיף שאני חושב שגם במפגשים, אני חושב שכאילו העולם קצת יצא מאיזון, וברגע שאנחנו נאפשר לעצמנו את הלגיטימציה להתמסר לנקביות הזאת, אז גם האישה, היא תסכים להתמסר לנקביות שבה, כי באופן ישיר מה שקורה, לאורך השנים, נשים בעצם נהיו לוחמניות גם כן, כדי להשתוות לגברים ולהשמיע את הקול שלהם, משתמשות באלמנטים זכריים גם כן, אז כאילו, אז לאן הלכנו? אז גם הגברים סופר זכריים, גם נשים צריכות להיות, אז איפה הנקביות? כאילו, העולם משווע לנקביות. אז אפשר לפתח על זה עוד שיחה, אבל אני אגיד ממש בכמה מילים, זה בעצם הזכריות הלא בריאה, הלא בוגרת, היא לא מאפשרת לנקביות הבוגרת להופיע, ואז גם מופיעה הנקביות, גם הנשים הן יותר זכריות כמו שאמרת, אבל גם הרבה פעמים המופע שלהם הוא נקבית לא בריאה, או נקבית לא בוגרת, שהרבה פעמים היא באמת משתוללת ועושה כל מיני בלגנים, זה יכול להיראות כאילו זה זכרי, אבל זה לא. בקיצור, אנחנו צריכים לרפא, כן. והעבודה באמת מתחילה קודם כל בריפוי שלי, את הזכרי והנקבי שבתוכי, ובייחוד שלהם בתוכי, וזה באמת תהליך שהוא ארוך, הוא אינסופי, ואפשר לעשות אותו בהמון המון דרכים, כמו שאתה יצא לך לעשות את זה, דרך האש ודרך העבודה עם אלמנטים ודרך
מפגשים עם כל מיני נשים ואז לעשות את העבודה לבד, ואפשר לעשות את זה בקליניקה ואפשר לעשות את זה בסדנאות ובפסטיבלים, זה לא חייב להיות דווקא דרך העבודה הזאת, יש המון המון דרכים. אז זה רק לאפשר לזה מקום. מדהים, ווואו, אני אגיד לך תודה רבה, זה היה מרתק ממש. מה, זהו? גבולות? מרגיש שכאילו, שלא דיברנו על כלום, אבל בטח דיברנו. כן, כן, דיברנו על מלא, אתה אחרי זה תקשיב להקלטה והמון המון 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 נושאים, אבל כן, אם יש לך עוד משהו אחרון להגיד אז בשמחה, ועוד משהו להגיד עליך אם אתה רוצה. אבל אני רוצה להגיד לך המון המון תודה בכלל על ההזדמנות שנתת לי, עצם זה שאת מקיימת את הפודקאסט הזה, שהוא מאוד חשוב, כי חשוב מאוד לדבר על מיניות, חשוב מאוד לדייק את המקום הזה. העולם משווע לריפוי במקום הזה, כי זה אנרגיית חיים מאוד מאוד חזקה, וכמו שאנחנו יודעים, ברגע שיש כוח מאוד מאוד גדול, אנשים מנסים לנצל את הכוח הזה, לעשות את זה abuse. אז אם אנחנו רוצים להישאר על הפלנטה הזאת, אם אנחנו רוצים לקיים את הכדור הזה, אז כדאי שנלמד לקיים מיניות מקודשת, ולעשות את הדברים בהקשבה. אז אני ממש ממש מודה לך בכלל שאת מקיימת את השיחות האלה ומוציאה את זה החוצה, וכל בן אדם ששומע את זה, אם זה מזיז בתוכו משהו, ושהוא קצת מתחיל לשאול את עצמו שאלות, זה עולם ומלואו. זה כל הכבוד לך. אז תודה רבה שהזמנת אותי לשוחח על זה. תודה, תודה. זאת באמת הכוונה של הפודקאסט, להדהד את זה החוצה לכמה שיותר אנשים שבאמת יתוודעו לכמה שיותר רבדים ועומקים ורוחבים של עולם הטנטרה והמיניות המקודשת, ובאמת כל שיחה שיש לי אני מגלה שזה עולם ומלואו שמתרחב, וכל אדם יש לו, וואו, פרספקטיבה נוספת להביא, וזה היה לי ממש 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 מרתק לדבר איתך על זה היום, וככה גם להעלות נשכחות מסביב לאש. וכן, אני אגיד שככה ממש תודה על ההזדמנות, וככה שאתה שם רחוק ובשעה אחרת, וזה יהיה ממש כבוד להפיץ את זה על הפודקאסט הזה. אני שמה אותו ביוטיוב ובספוטיפיי ובאפל פודקאסט, וכן, אני אגיד לך תודה רבה, ממש ממש תודה רבה. ואני מזמינה את כל הצופים והמאזינים ככה לשתף ולעשות לייקים ולדרג את הפודקאסט הזה, באמת כדי שיגיע לכמה שיותר אנשים, כן?